אספר לכם משהו מצחיק, אבל הוא גם מרגש. הבת שלי הקטנה כפרה עליה, הודיה, אני מטורף על הילדה הזאת. זאת אושר של ילדה. היא, אני תמיד אומר לה, מכניס להם רחמים. חסד, רחמים, איך להיות תמיד רחמן, בעל חסד, לעשות רק טוב. תמיד לעזור. ככה לימד את הילדים שלי. ככה צריך כל אבא למד את הילדים שלו. אני עם הילדים שלי חבר, אני עם הילדים שלי, אין יום שאין שיחה, אין דיבור, אין... עכשיו הוא התחתן הגדול הזה, אבל כל יום הוא בא היום אליי, ישב איתי, אכל איתי, בבוקר בא אליי, השתבח שמו לעד, התחתן עם אשתו, אבל עדיין אצלי. לא, כפרה עליו. הקטנה שלי שתהיה בריאה, היא רחמנית גדולה. עכשיו אני תמיד אומר לה, תראי את החייל הזה, תראי איך הוא מחבק את אמא שלו, לא ראתה אותו חודשיים, והיא בוכה איתי בסרטונים. אני אתמול אמרתי בעכשיו, אני מכניס בהם תמיד את הרחמים. למה? מי שנכנס בו הרחמים לא יהיה אכזר. מי שנכנס בו החסד, אז הוא לא יהיה גזלן או עקצן או שקרן. תמיד שאתה מלמד משהו חיובי, אז אתה לא צריך להגיד לו, אל תעשה שלילי. אף פעם לא אמרתי לבת שלי, סופיה, תראי את זאת איך עוברת ברחוב. מה זה? זה פרוצה. אין לה בגדים ערומה. זבוב. שיקצה, שפיקצה, אין, לא היה דבר כזה אצלי. הבא שלי בשבת דיברנו על זה, סופיה אומרת לי, אבא, נכון, לא שמתי לב. כל הזמן אמרתי לה, ככה הייתם עונה ברק. מסכנה, לא זכתה. מסכנה, אין לה הורים שלמדו אותה שהגוף זה כבוד ומסכנה. איך אני מרחם עליה, תראי איך מסתכלים עליה. כולם מסתכלים עליה כעל, כלי חד פעמי. לאכול ולזרוק, תראי, אין, אין. לא רוצים אותה את הלב שלה, רוצים את הגוף שלה, מסכנה. והיא ככה הייתה גודלת איתי ככה, ככה הייתי מלמד אותם. תראו את הצד, תראו להם את הצד החיובי, לא את השלילי, הם לבד יזיזו מהשלילי. והבת שלי הודעה בתקופה האחרונה, שחיילים חוזרים הביתה, אז אני מקבל תמיד את הסרטונים, ואני תמיד יושב איתם, מראה להם, מתרגש איתם, לפעמים גם מפרסם את זה בערוץ שלנו. אז מוצא שבת, אנחנו היינו אמורים לנסוע ביום שישי הביתה מאילת, בסוף, מעט השם, ככה נשארנו שבת קדושה באילת. ביום מוצא שבת אנחנו הולכים לעשות סעודה רביעית, איפה? שוארמה בלב הרחב. יש שם אקספרס כזה בלב הרחב שוארמה. אנחנו יושבים למטה, יש שם גם ישיבה כזה למעלה, כמו כיסאות בר. והיא יושבת שם עם הילדים, אנחנו ככה, אני, הגדולים, ישבנו. והיא באה אליי בוכה, אמרת לי, אבא, מה? מה קרה? מה יש לך? מה יש לך? אבא, תראו, מה קרה? תראו, יושב שם חייל לבד. אמרתי לה, בסדר, חיים מאוחד. אבל תראו את החיילים האלה, לא מתביישים. יושבים ארבע ביחד ולא קראו לו. היה שולחן, ככה היה? היה שולחן מאחור, ארבעה, חמישה חיילים, ולפניהם היה חייל אחד, שולחן אחד ריק, ואז היא. אמרתי לה, חיים, אולי הם לא ביחד. מה זה לא ביחד? מה זה להשאיר אותו ככה לבד? הוא בוכה. הסתכלת, אמרתי לו, איזה בוכה, עוד היה. אני אומרת לכם שהוא בוכה. זה לא בסדר שהוא בוכה. אמרתי, תקשיבי, ילדי, אוכלים ארוחה, מה יש לך? תגיע לי באמצע ביס. טוב, אני לא רוצה לסתות את הזירו שלי, אני רוצה לתת לו את הזירו. תוך חיים שלי, אני אתן לו את הזירו. לא, תקום מול אבא, אני לא רוצה להיות חצופה, אני לא רוצה להקים אתכם, אבל אני מתבאסת לבוא אליו, הוא בן. מה כפרה עלייך, אני יכול לקטור... מה? אבא, תלכו אליו. טוב, חיים, תני לי לתת ביס ואני אלך אליו. אבא, נו... אני רמזה לי שלא חסר לי ביס עם הגוף. אבא, נו, תקומו אליו. טוב, חיים, אני אקום אליו. יהיה סבא, תודה. קמתי. צדיק, מה נשמע? הוא כזה באמצע הביס, אני... בסדר. אמרתי לו, אחי, הכל בסדר איתך? אומר לי, כן. אתה צריך משהו? לא, אחי. אמרתי לו, תגיד לי את האמת, אם חסר לך, אני פה. אומר לו, לא חסר לי. אז הבת שלי פשוט אומרת, שאתה בוכה, למה אתה בוכה? אומר לי, אני לא בוכה, זה דלקת בעין. על יום. ככה היה. יש לו דלגת. אז אמרתי, טוב, אם אתה רוצה לשתות זירו, הוא אומר, לא, אני שותה את הנסטי שלי, תודה אחי, תודה, באמת תודה, אני מעריך את זה. אמרתי, אם אתה רוצה לשתות איתנו באהבה, לא, תודה, תודה. באתי אליה, אמרתי לה, תראי, יש לו דלקת בעין, שמעתי. את רגועה? קצת, כן, קצת.
אבל תביאו לו את הזירו, אבא. לא, לא, הוא לא רוצה זירו. הוא לא... טוב, טוב. בסוף אכלתי גם את הבגט שלי, גם של החתן שלי. ארי סיים חצי, אמרתי לו, תביא את החצי שלך, יש לי מקום לשים בו, בוא, תביא. בן פורד יוסף. ככה מחנכים ילדים.